ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהקללה, אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, והיה כי הביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה ושמה לרשתה ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל הלוהמה בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה, כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה כל הימים אשר אתם חיים על האדמה, תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים אשר אתם יורשים אותם את אלוהם על הערים הרמים ועל הגבעות בתחת כל עץ רענן, וניתצתם את מזבחותם ושיברתם את מצבותם ואשריהם תשרפון באש ופסילי אלוהם תגדעון, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא. לא תעשו כן לאדוני אלוהיכם, כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם לשכנו תדרשו ובאת שמה, והבאתם שמה עולותיכם בזבחיכם ואת מעשרותיכם ואת תרומת ידכם בנדריכם בנדבותיכם ובחורות בקרכם בצונכם, ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלח ידכם אתם ובתיכם אשר ברכך אדוני אלוהיך. לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ועברתם את הירדן וישבתם בארץ אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם,
וניח לכם מכל אויביכם מסביב וישבתם בהם.